כולם איתי כל הפרטים. בשנת אוקטובר 86, כשאתה היית פתק בכותל, או לפני זה, אני חקרתי במכון ויצמן בתור רופא. הייתי מדען במכון ויצמן, וחקרתי את ה-DNA של חולדות, עכברים, קופים ובני אדם. 18,000 רקמות של כבד, כליות, שרירים, גם עיניים, האיריס שבתוך העיניים. קיבלתי רקמות ובדקתי אותם במיקרוסקופ האלקטרוני. לידכם, ילדים, המיקרוסקופ האופטי, שאתה מסתכל ככה, מגדיל 10,000. המיקרוסקופ האלקטרוני מגדיל 1,000,000 פעם. אתה נכנס למפנוך של החומר. מיקרוסקופ האלקטרוני זה לא ככה, זה מחשב גדול, ענק, טלוויזיה פרית, שעשוי להיפתח. רואים את הגשר? גשר, מחזיק אותו. שמחזיק את הסליל, יפה, מחזיק אותו. שאלתי שאלה של $1,000. שימו לב. שאלתי את המחשב, מתי מופיע הגשר? אז המחשב אומר לי, שיש חומצות נוקלאידיות על הבסיס של הסליל. יש 4 חומצות, אדנין, תימין, ציטוסין, גואנידין, ATCG, שזה החומצות הנוקלאידיות שבסליל. זה עובדה מדעית. והגשר של גופרית, סולפורו, הופיע ככה. כל 10 חומצות גשר, כל 5 חומצות גשר, כל 6 חומצות גשר, כל 5 חומצות גשר. אמרתי, ילדים, מה זה 10, 5, 6, 5? גימטריה של י', ה', ו', ה'. תתה בתוך ה-DNA. כמו רמברנט, שעושה ציור וכותב למטה, רמברנט, אני עשיתי אותך. תתה חתם את החתימה שלו, את השם שלו, בתאים שלך, בכל הגוף. גיליתי תתה.